מסע דבר אדוני אל ישראל ביד מלאכי. אהבתי אתכם, אמר אדוני, ואמרתם במה אהבתנו? הלא אח עשיו ליעקב נאום אדוני, ואוהב את יעקב, ואת עשיו שנאתי, ואשים את הרב שממה, ואת נחלתו לתנות מדבר. כי תאמר אדום רוששנו, ונשוב ונבנה חורבות. כה אמר אדוני צבאות, המה יבנו ואני אהרוס, וקראו להם גבול רשעה, והעם אשר זעם אדוני עד עולם. ועיניכם תראינה, ואתם תאמרו, יגדל אדוני מעל לגבול ישראל. בן יכבד אב, ועבד אדוניו, ואם אב אני, איה כבודי, ואם אדונים אני, איה מוראי, אמר אדוני צבאות, לכם הכהנים בוזה שמי, ואמרתם במה וזינו את שמך, מדגישים על מזבחי לחם מגואל, ואמרתם במה גאלנוך, באמורכם שולחן אדוני נבזהו, וכי תדגישון עיוור לסבוח, אין רע, וכי תדגישו פיסח וחולה, אין רע, הקריבהו נא לפחתך, הירצך אוי הייסה פניך, אמר אדוני צבאות, ועתה חלונה פני אל וחוננו, מידכם הייתה זאת, הייסה מכם פנים, אמר אדוני צבאות, מי גם בכם ויסגור דלתיים, ולא תאירו מזבחי חינם, אין לי חפץ בכם, אמר אדוני צבאות, ומנחה לא ארצה מידכם, כי ממזרח שמש ועד מבואו גדול שמי בגויים, ובכל מקום מוכתר מוגש לשמי, ומנחה טהורה, כי גדול שמי בגויים, אמר אדוני צבאות, ואתם מחללים אותו באמורכם, שולחן אדוני מגואל הוא, וניבו נבזה אוכלו. ואמרתם, הנה מטלאה והפחתם אותו, אמר אדוני צבאות, והבאתם גזול, ואת הפיסח ואת החולה, והבאתם את המנחה, הארצה אותה מידכם, אמר אדוני, וארור נוכל, ויש בעדרו זכר, ונודר, וזובח מושחת לאדוני, כי מלך גדול אני, אמר אדוני צבאות, ושמי נורא וגויים. פרק ב', ועתה עליכם המצווה הזאת, הכהנים, אם לא תשמעו, ואם לא תשימו על לב לתת כבוד לשמי, אמר אדוני צבאות, ושלחתי בכם את המארה, וארותי את ברכותיכם, וגם ארותיה, כי אינכם שמים על לב. הנני גוער לכם את הזרע, וזריתי פרש על פניכם, פרש חגיכם, ונשא אתכם אליו. וידעתם כי שלחתי עליכם את המצווה הזאת, להיות בריתי את לוי, אמר אדוני צבאות, בריתי הייתה איתו החיים והשלום, ואתנם לו מורה, ויראני, ומפני שמי ניחת הוא. תורת אמת הייתה בפיהו, ועוולה לא נמצא בשפתיו, בשלום ובמישור הלך איתי, ורבים השיב מעוון. כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו,
כי מלאך אדוני צבאות הוא. ואתם סרתם מן הדרך, הכשלתם רבים בתורה, שחתם ברית הלוי, אמר אדוני צבאות. וגם אני נתתי אתכם נבזים ושפלים לכל העם, כפי אשר עיניכם שומרים את דרכי ונושאים פנים בתורה. הלא אב אחד לכולנו, הלא אל אחד בראנו, מדוע נבגד איש באחיו לחלל ברית אבותינו? בגדה יהודה ותועבה נעשתה וישראל ובירושלים, כי חלל יהודה קודש אדוני אשר אהב, ובעל בת אל נחר. יחרט אדוני לאיש אשר יעשנה, ער ועונה מאוהלי יעקב, ומגיש מנחה לאדוני צבאות. וזאת שנית תעשו, כסות דמעה את מזבח אדוני, בכי ואנקה, מעין עוד פנות אל המנחה, ולקחת רצון מידיכם. ואמרתם, על מה? על כי אדוני העיד בינך ובין אשת נעוריך, אשר אתה בגדת בה, והיא חברתך ואשת בריתך. ולא אחד עשה ושאר רוח לו, ומה האחד מבקש זרע אלוהים? ונשמרתם ברוחכם ובאשת נעוריך אל יבגוד. כי שנא שלח, אמר אדוני אלוהי ישראל, וכיסה חמס על לבושו, אמר אדוני צבאות, ונשמרתם ברוחכם ולא תבגודו. הוגעתם אדוני בדבריכם ואמרתם, במה הוגענו? באמורכם, כל עושה רע טוב בעיני אדוני, ובהם הוא חפץ, או איה אלוהי המשפט? פרק ג' הנני שולח מלאכי ופינה דרך לפניי, ופתאום יבוא אל היכלו האדון אשר אתם מבקשים, ומלאך הברית אשר אתם חפצים, הנה בא, אמר אדוני צבאות. ומי מכלכל את יום בואו? ומי העומד בהיראותו? כי הוא כאש מצרף וכבורית מכבסים. וישב מצרף ומטהר כסף, וטיהר את בני לוי, וזיקק אותם כזהב וככסף, והיו לאדוני מגישי מנחה בצדקה. וערבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים, כי מעולם וכשנים קדמוניות. וקרבתי עליכם למשפט, והייתי עד ממהר במחשפים ובמנאפים ובנשבעים לשקר ובעושקי שכר שכיר, אלמנה ויתום ומטה גר, ולא יראוני, אמר אדוני צבאות, כי אני אדוני לא שניתי, ואתם בני יעקב לא חליתם. למימי אבותיכם סרתם מחוקי ולא שמרתם, שובו אליי ואשובה עליכם, אמר אדוני צבאות. ואמרתם, במה נשוב? היקבע אדם אלוהים, כי אתם קובעים אותי? ואמרתם, במה כבענוך? המעשר והתרומה. במה אירה אתם נערים, ואותי אתם קובעים הגוי כולו. הביאו את כל המעשר אל בית האוצר, והיא טרף בביתי, ובחנוני נא בזאת, אמר אדוני צבאות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים,
והריקותי לכם ברכה עד בלידי, וגערתי לכם באוכל, ולא ישחית לכם את פרי האדמה, ולא תשקל לכם הגפן בשדה, אמר אדוני צבאות. ואישרו אתכם כל הגויים, כי תהיו אתם ארץ חפץ, אמר אדוני צבאות. חזקו עלי דבריכם, אמר אדוני, ואמרתם, מה נדברנו עליך? אמרתם, שב עבוד אלוהים, ומה בצע כי שמרנו משמרתו, וכי הלכנו כדורנית מפני אדוני צבאות? ועתה אנחנו מאשרים זדים, גם נבנו עושי רשעה, גם בחנו אלוהים וימלטו. אז נדברו יראה אדוני איש אל רעהו, ויקשב אדוני וישמע, וייכתב ספר זיכרון לפניו, ליראה אדוני ולחושבי שמו. והיו לי, אמר אדוני צבאות, ליום אשר אני עושה סגולה. וחמלתי עליהם כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. כי הנה היום בא בוער כתנור, והיו כל זדים וכל עושה רשעה קש, וליהת אותם היום הבא, אמר אדוני צבאות, אשר לא יעזוב להם שורש וענף. וזרעך לכם יראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה, ויצאתם ופישתם כעגלי מרבק, ועשותם רשעים, כי יהיו אפר תחת כפות רגליכם, ביום אשר אני עושה, אמר אדוני צבאות. זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו וחורב על כל ישראל, חוקים ומשפטים. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום אדוני הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, בן אבו והיקיתי את הארץ חרם. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום אדוני הגדול והנורא. והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. פן אבו והיקיתי את הארץ חרם.